אז האמת שאפשר לדבר איתך על מלא דברים. אני אגיד רק בכמה מילים. אורי רוסו, בשנים האחרונות, אתה עובד עם נוגה ארז, שהיא גם שותפתך לחיים וגם ליצירה, ואתם בעצם ביחד הדבר הזה שנקרא נוגה ארז בסוף. נכון, נכון. אבל עוד לפני זה עבדת כחלק מספנסר רוסו, עם מתן ספנסר, ועבדתם עם הרבה מאוד אומנים. אבל אני חושב שבאמת... תלמיד של אבי אלבז. תלמיד של אבי אלבז, שמלמד אצלנו לשעבר. אבל אני חושב שבאמת עם נוגה אתם הבאתם איזשהו משהו כאילו פרש בטירוף, ויצרתם משהו שלא היה בארץ, זה בטוח. אז כאילו באמת אפשר לדבר על הרבה דברים, אבל נראה לי בואו נתחיל את השיחה ממשהו שנורא מעניין אותי. הרבה חבר'ה אלקטרונים, ואני חושב שכמעט כל מי שראינו פה היום עובד די, פחות או יותר לבד. כאילו הוא עם עצמו. וכשאני מסתכל על קרדיטים של שירים של נוגה, יש המון, המון מוזיקאים בתוך הדבר הזה. כאילו נגנים, גם שותפים למיקס, שותפים ליצירה, שותפים לדבר. הכל בצורה נורא יוצאת דופן, נראה לי לעולם ההפקה ולמפיקים שהם גם מפיקים אלקטרונים או היפ-הופ או כזה, מאוד קולאבורייטיב, מאוד מלא שיתופי פעולה. איך זה עובד? כאילו איך זה קורה? אז עברנו אבולוציה מאוד רצינית עם הדבר הזה. כלומר, באלבום הראשון, זה אלבום... כמה אלבומים יש לנו? נראה לי שזה השלישי עכשיו, אבל באלבום הראשון שהיה, שקוראים לו Off the Radar, אנחנו היינו קנאים לפרטיות שלנו ברמות מטורפות, וזה ברמה שלא נתתי לאף אחד להיכנס לחדר, כאילו, שלא לדבר על המקסס, אבל גם לא לשמוע. בקטע לא שאנחנו, יש לנו פה משהו ביד, ואנחנו בטוחים בו, אנחנו לא רוצים שאף אחד יערוס, לא, כאילו? לא, יותר בקטע של אני לא יודע לתקשר עם אנשים, ואני חושב אוקיי. מעניין. סבבה. אני לא, אף אחד לא להיכנס, אני לא יודע, אני בקושי יודע ללשבת עם עצמי כאילו עכשיו. כאילו אנחנו... זה. סוציופטים כזה. בדיוק. ואז לאט לאט הבנתי את הקסם הזה שאתה מדבר עליו, של להכניס אנשים, והיה מאוד חשוב לי להכניס את האנשים הנכונים, ולאט לאט באמת מאנשים שפשוט הכרנו קודם כל בצורה חברית, אז לאט לאט זה הסתדר עם המוזיקה, ולאט לאט הבנתי גם כמה זה עוזר לי לקבל עוד רעיונות. ומשם גם זה התפתח לדבר שהוא כביכול טריוויאלי אצל מפיקים מסוימים, אבל גם להקליט אנשים מסוימים היה לי בהתחלה מאוד מלחיץ, כאילו, להביא עכשיו נשפנים שהם יודעים תווים כל כך מדהים ויודעים לארמן, ואני כזה, אח שלי, תעשה איזה כזה. אז גם שם זה היה איזה... זה עובד, אני בטוח שיש פה מלא אנשים שאומרים עצמם, שואלים את עצמם את השאלה, שאומרים, אוקיי, אני רוצה לעבוד עם מישהו, אבל... אני לא יודע מה להגיד לו, או כאילו, תתאר שנייה איך זה קורה בתכלס. אז קודם כל, באמת יש משהו בהפקה שהיא המון פסיכולוגית בסשן. אתה צריך ליצור אווירה טובה, קודם כל, לפני הכל, כאילו, שמגיעים נגנים עכשיו שזה, אתה אמור לייצר איזה מין הקלטה שקורית עכשיו, ודי מהר שיהיה נעים, ושהם ירגישו טוב עם עצמם, ושיבטאו את עצמם, וגם שתיתן מה שאתה רוצה, וגם אם הם מציעים רעיון שאתה לא אוהב, שתדע להגיד להם שזה נחמד, אבל זה... כאילו צריך הרבה לעשות שם כל מיני פוליטיקות מסוימות, וגם מבחינה טכנית, אני מאוד מכין את עצמי לפני, כי אני לא מוזיקאי אבסולוטי, ששומע בדיוק מה הוא רוצה ויודע, אז יום לפני אני עושה הרבה הכנות של הדבר הזה, ורוצה לחשוב באמת מה אני אומר להם, איך אני מכין את הדברים, שולח להם רעיונות של עיבודים שאני עשיתי, ותמיד אומר להם שאני אשמח גם לשמוע את כאילו התאות שלהם. כאילו מסקיצת מידי כזה, כן, כזה. כזה חרה של סאונד, אבל שכן מביא להם איזשהו וייב, ואז, ונורא חשוב לי גם שיתנו את הסי שלהם, כי הרבה פעמים יש לי המון דוגמאות לאלבומים שיצאו וקטעים שיצאו שהם הפתיעו אותי נורא, וזה נשאר בסוף איזה דבר כאילו... קיצור, זה עונה הכי טוב על השאלה שלך, אני חושב, שאנשים מוכשרים שאתה מתחבר אליהם יכולים מאוד להפתיע אותך, ואתה לא... זה לפעמים לא מספיק רק אתה, או ש... אוקיי, ואם אני... כאילו...
תמיר מוסקט ישב פה לפני כמה שעות, שאלתי אותו איך, איך אתה מצליח שכל אחד יישמע אחר ועדיין עם איזושהי טביעת אצבע. אני כאילו קצת אהפוך את השאלה הזאת, אז איך כשאתה עובד עם הרבה אנשים, אתה מצליח שזה עדיין יישמע כמו הפקה שלך? אני, האמת שאני לא יודע, שואלים אותי הרבה את העניין הזה של מה הסגנון שלכם בכלל, או מה, איך הייתם קוראים לזה, אין לי מושג מה להגיד, כי באמת, נגיד כשאומרים לי אלקטרוני, אני הרבה פעמים כזה, מה? זה לא, אני לא מפיק אלקטרוני מבחינתי, גם כי התחלתי כגיטריסט בכלל בכיתה ח' או משהו כזה, הלו, סתם. וגם כי אני בלייב, אני מאוד בלייב. אז אני נורא שם, אני תמיד מחשיב את עצמי, כאילו, גדלתי בתקופה שאני נשרטתי על היפו פתאום, אז התחלתי להכניס הרבה תדרים חדשים שאפשר להכניס בתקופה הזאת, אבל בתכלס אני בא משם, כאילו, אני בא ממקום כזה, ויכול להיות שזה מה ש... זה התשובה, כאילו, אני תמיד לא... אם זה, נגיד, לעשות משהו אי-פופי מאוד, אז זה אף פעם לא יהיה רק טראפ. כאילו, אני רוצה כזה להביא את הסריטות שלי, או אם זה אפילו רגטון שלא לא יוצא לי ממש לעשות פיור רגטון או משהו כזה, אבל אם כבר אני אעשה את זה גם, זה יהיה עם איזה טוויסט כזה של... גם עליי וגם כזה, כי אני אוהב לסרוט קצת את הדברים. יודע מה, הבאת לנו תופינים. כן, כי יהודה איים עליי, שאם יהיה רק דיבורים. אז רואים? רואים. אז זה ניילס, נכון? זהו, זה לא מאוד מעניין, כי זה רק סטמים, אז המסך הוא סתם שתראו כשאני עיוור צבעים, ואני צובע בצבעים מאוד חזקים את הדברים כדי להבדיל. כאילו, צוחקים עליי על זה שזה כחול, אדום, צהוב, שאני לא עושה את זה יפה, אבל ככה זה עיוור צבעים. אתה באמת עיוור צבעים? נשבע, כן. מה אתה... אני רואה שחור ולבן, סתם, לא להגזים, אבל אני... אבל אני, נגיד, יש את המספרים בצו ראשון. כן, כן. זה, אני לא רואה שום מספר, עדיין. לדעתי אתם עובדים עליי. אבל... אז אני כן אשמח גם, אתה יודע, שנעבור על הדברים, אבל גם בתוך זה, אתה יכול להגיד כזה, מה לייב, מה לא, מה... כי... לגמרי. שוב, זה שיר שיש בו מיליון הגנים. אנחנו רוצים רגע לשמוע אותו מההתחלה עד הסוף. בטח, כן. יאללה. פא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 
לפני שאנחנו צוללים לזה שאלה, אחת. כן, כן, בבקשה. הפלואו המדהים הזה של נוגה עם הלייטבק, זה משהו שבא טבעי או שאתם כאילו דייקים ו... אוקיי, אז יש פה... זה... אני מדבר על כאילו הפזמון. כן, כן, כן. למה ככה אתה עושה לי? לא! להפך, כי אני לא יודע איך אתה קורא. פזמון, לגמרי, פזמון. כל הטרק הזה, אם אני עובר עכשיו על הערוצים, זה העתקות של החיים. כאילו, אז למשל, זה ספציפית, הוא אפילו לא יודע את זה, והוא יתארח אצלנו עכשיו, אבל דודו פרוק יש לו שיר שנקרא אבז על הגז. ושם הוא עושה איזה משהו, טה-טה-טה-טה-טה, משהו כזה, שזה היה כזה, וזה היה בטייק אחד, כאילו, שנוגה פשוט עשתה את זה. אנחנו לא נכנסים לוורופים של כזה, כאילו, מה שיוצא טבעי הרבה פעמים זה מגניב, לפעמים כן. בואו נבדוק מה קורה אם הכל הולך ימינה ומאחרים את זה, ואז מעולה. אבל זה היה באמת באיזה רגע שהיה מאוד, מחסום יצירתי מאוד גדול, ואז שמענו את הבאז על הגז, ופתאום היה פזמון בנזון. ומה שעוד התחיל באמת הטרק הזה מזה שהפרחה, שהיא השותפה שלי, היה לה ציפורניים איזה רגע, ובאמת הקלטנו, נפל המיקרופון. הקלטנו את הציפורניים שלה, כי זה היה נשמע לנו כמו סאונד מגניב, וזה הסאונד בעצם שהתחיל את הפרק הזה. וזה בעצם עם הביט. יש כאלה כל מיני, זה מאוד נחמד.
יש, הביט עצמו זה גם איזה משהו, אני אוהב להגיד שאני מעתיק, כי זה סתם, זה נותן, הרבה פעמים יש לי מין סדנה כזאת שאני עושה אחת לחודש, רק אני ועוד 5 אנשים מהאינסטגרם שרוצים לדבר, ואני קולט שהרבה אנשים הרבה פעמים שואלים איך מביאים השראה בימים שאין השראה, אז בגלל זה הדבר הזה של לקחת השראה מדודו פרוק או מעוד דברים שאני אראה לכם פה, כל מיני דברים שצצו, ולאחד את כל הדבר הזה לטרק, זה נראה לי דבר נפלא, שגם ראיתי כזה איזה משפט של טרנטינו שהוא אמר שכזה אמן טוב לוקח השראה ואמן דגול מעתיק. כן, גם תמיר ציטט את זה. תמיר הזין הזה, זה אני סיפור. אז כן, אז בהקשר הזה, אני מאוד בעד... סליחה, והוא העתיק. והוא העתיק, בדיוק, אה? אמן דגול. אבל זה, אתה כמה מוזר. בקיצור, אז נגיד למשל הביט הזה, זה ביט שנורא נדלקנו עליו, כי שמענו לדעתי 50 סנט זה היה, יש לו טן טן. שהקיק הוא לא בוואן, והיה בזה משהו שכזה הדליק אותי באותה תקופה, וזה מה שהביא את הביט הזה עם ה... זה היה וואן, וואן. אז זה היה נחמד גם לקחת השראה מזה. בדיוק, קצת יותר לאט, אבל כן. ומה שקורה פה למשל, היה את הריף הזה, שהוא... לקחנו קצת מבלק סקינהד של קניה, שהוא עושה הרבה ריפים כאלה שבמקום לעשות את זה עם גיטרה, זה היה נשמע לנו לפחות שהוא עשה את זה עם הקול. כלומר, מין וו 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 כאלה, אז זה היה... כל אלה, זה ריפים. בעצם אני ונוגה פשוט עושים וו וו. אני רק רוצה שוב לחזור ולהבהיר. מה שאנחנו רואים זה סטמים, כלומר, זה עבר הרבה פרוסס, יש פה הרבה ליירים, אנחנו רואים את זה בסוף התהליך. נכון, אז בעצם אנחנו עושים את זה עם אוקטבות ואוטוטיון והרבה דיסטורשן, ואז זה יוצא מין משהו שלפעמים הוא קצת יותר מעניין מאולי להביא רק גיטרה. זה כזה... נשימות יש פה גם... עוד דברים מעניינים שיש... לי יש רגע שאלה ברמת הסאונד. כן, בבקשה. שמעניינת אותי. הקיק הזה ענק. נכון. כדי שהוא... לא. רגע. חשבתי זה היה סימן קריאה. לא, יש פה שאלה. כדי שהוא יהיה כזה גדול, אתה צריך לעבוד, כאילו השאר אתה עובד די חלש, לא? כדי שיהיה מקום לקיק להיות ענק או שלא. שאלה טובה, אני לא יודע, אני כנראה אוהב קיק ענק, זו התשובה היחידה. לא, בסדר, אבל איך הוא כזה גדול ביחס לכל השאר? כי בחרתי טוב. אוקיי, סבבה. לא, כאילו באמת אין לי, בהקשר של... לא, תשובה טובה. של סאונד וזה, אני נורא, אני מבין סאונד, למדתי במיוזיק ואני יודע לעשות דברים, אבל אני לא איש טכני במהות, אז הדברים הם נורא אינטואיטיביים. כאילו בכל ה... אני פשוט עושה בלנס, אז אני מרים את הקיק, אני רואה 200 דיבי למעלה, ואז זה אז. עוד דברים שקורים פה שמעניין לדבר עליהם. מיסי, למשל, זה דבר נפלא, לעבוד על מיסי אליוט, חברים, זה די נחמד. פרט קטן ומעניין על מיסי, היא... אני לא יודע מה היא ישנה, אבל כשהיא הקליטה את זה, היא שלחה לנו את זה בעצם, והיא שלחה את זה... לחצתי פליי וראיתי שמשהו לא תקין. ולא ידעתי מה לעשות, וניסיתי לעבוד על זה מלא, ואז נזכרתי שכשאני הייתי סטלן בילדותי, אז יצא לי לפעמים להקליט הפוך את הקונדנסר, כאילו, זה פשוט היה עם הגב, ואז נזכרתי שזה סאונד דומה, ועבדנו עם מיקסמן, אני הולך לשאלה הבאה, עבדנו עם מיקסמן רוב קינלסקי שמו, שהוא ממקסס כזה בילי אייליש וכאלה, ואמרתי לו, תגיד, יש מצב שמיסי הקליטה את המיקרופון הפוך? והוא אמר לי, בדוק. כאילו, זה... זה. ואז ראיתי גם שהיא מדברת על זה שהיא באולפן לבד. כלומר, שהיא לא מרשה לאף טכנאי להקליט אותה.
אז נראה לי שהיא צריכה. אבל למזלי, איכשהו הצלחנו להסתדר עם זה, עם הרבה RX 8 ודברים כאלה שמורידים ריברב, כי זה היה נשמע באמת זוועה. אבל זה ה... זה הטייק. No shit! Well, Bubba bit and she toss me. See these nails, these are acrylics. Try miss, I go ballistic. You step to miss, I'ma give you 10 licks. Pop, pop, pop. ואפשר לשמוע, רגע, אולי נשמע גם כזה את כל הקולות יחד. כן, נשמע טוב, נכון? כאילו זה, כאילו עשינו בכוונה משהו. Big quick on the neck. Now, no shit, well, Bubba bit and she toss lit. See these nails, these acrylics. Try miss, I go ballistic. You step to miss, I'ma give you 10 licks. Pop, pop, pop. I live for the long tips. Drop a bit for the misfits. Hit, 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 miss across the statistics. Say bye, Miss Y, say hi, missing now. Shop your nails. Crush your face if you wanna know. Shop your nails. Shopping my nails in case you running up. Up the bass. Up the bass till it overflows. Come on. Ready, set, go. You gon' get knocked to the floor. Bump a bitch. Flash pieces in my nails. Bump a bitch. Flash. Yeah, woo. Shop your nails. Crush your face if you wanna know. Shop your nails. Shopping my nails in case you running up. Up the bass. Up the bass till it overflows. Up the bass. All the kids, all the underdogs. Up. וגם מה ש... עוד דבר שמעניין בטרק הזה זה ש... זה רק אתה ונוגה? כאילו ומיסי? פה כל הצעקות והאלה? כן, כן, לגמרי. לא, מיסי צעקה אחת שלה, אני שומע כמו... מדבר עליה, כאילו היה אחותי, מיסי. אבל זה באמת... היא בהתחלה שלחה... היא... לא נפגשנו איתה, זאת האמת המרה, כאילו ככה זה נעשה. וזה... אז היא שלחה... אחרת הייתם הופכים את המיקרופון. כן, זהו, ניסי. שנייה. אז היא שלחה באמת מלא רעיונות, ולא החליטה על דעת עצמם איך הטרק הזה יישמע, ואנחנו ניסינו להפוך את זה למין דואט, מה שנקרא, כאילו, שמנו אותה, ואז את נוגה, וכל מיני כאלה, פאזל שהרכבנו כדי שזה ירגיש כאילו יש פה משהו כזה, והיא לא רק יוצאת לברס. זה משהו שזה... נראה לי שביניהם זה, אלא אם כן יש איזה שאלות או דברים, נראה לי די כיסינו דברים יפים. כן, בבקשה! יש לי שאלה? כן. אז זו שאלה טובה. אני באמת מנסה לאחרונה שפחות ישעמם לי, אבל זה האמת. כאילו, אני חושב שבאיזשהו... שאני כל הזמן מחפש רגעים, כאילו, יש משהו ב... שירים שכל הזמן קורה אותו דבר, וזה נורא מונוטוני שאני מחפש איך כן לעניין את זה. וכמו שדיברתי פה על כזה, על מלא השראות שיש מהטרק הזה, אז אני חושב שזה כל הזמן דברים שקופצים לי, ואיך אני מעניין את זה גם קונספטואלית, ולא רק כאילו מגניבית, או איך שלא אומרים את זה. אז נראה לי שזה העניין כזה, אני חושב... על הרבה דברים שמעניינים אותי, אם זה קשור הרבה לקולנוע או סדרות או דברים כאלה שאני מביא רפרנסים משם, ובעיקר משתעמם די מהר. זה מגיע שתוך כדי אתה עובד על הביט ויש לך איזה רגע, אני צריך שנייה, עצור הכל, כאילו עצור רגע את הוורס, אני שם עכשיו את הקטע הזה וממשיכים, או שזה כאילו אחרי זה? לא, זה לרוב הלבד שלי. כאילו, הדבר הזה, בהקשר של מה שאמרנו מקודם על... על זה שלמדתי לעבוד עם אנשים חדשים וזה, זה אחלה, אבל אני בחיים לא אסיים משהו רק כשאנשים בחדר. כאילו בסוף ההתעמקות המהותית ולהיכנס לתוך הדבר וגם לנקות קצת וגם לעשות כל מיני דברים, זה לגמרי לבד ואני חייב את זה. כאילו אני כל יום גם קם כזה בשש בבוקר ושם אוזניות ו... עובד על דברים שעבדנו אתמול כשהיה מלא, כאילו כשיש מלא אנשים בחדר, או לא מלא, אבל כשיש אנשים בחדר, אז אני אף פעם לא אכנס לעומק של הדברים, כי אני חושב שזה משעמם, ושתכלס כולם מבינים את הביט ונהנים, אז כאילו אין מה עכשיו איזה, בוא נעשה שיר יחד. שיר זה הדבר הכי חשוב בעיניי לעשות. ואחרי זה, כדי להרשים את כל הפלצנים שהם אתם,
אז אני, לא, אבל גם זה בסוף חשוב לי, אחרי זה להיות בבוקר ולהיכנס בדברים כדי להביא את זה לרמה שאני מבסוט עליה. אין שלב. עודן. כן. עודן שאותו על הבוקר. כן, על הוויסקי מה? שבית אותו לסדנק ולפני שנתיים, והתנצלתי שאנחנו מתחילים בתשע, אומר, מה, אנחנו קופצים מהמיטה בשש, זה נכון? זה נכון, כן, כן. זה חשוב. אני לא יודע למה. באמת, אנחנו הולכים לישון 11 וקמים בשש. כאילו, בלי שעון. יש איזה... שש, במתחילים לעבוד. כן, כן. כאילו, יש איזה רצון... אתם עובדים מ-6 בבוקר עד 11? אין פה 11. לא, לא. לא עובדים מ-6 עד 11, שלא יחשבו פה שאני... לא, אני לאחרונה גם יותר זה, אני גם התחלתי עכשיו סבב חמישי של הסופרנוס, אז אני... אני כן, אני נותן... סיימת זה, אז... אבל אני חושב שאני שומע הכי טוב בעולם ב-6:30 בבוקר. כאילו, זה... אז פליי הזה... זה פליי מדהים, כי האוזניים עוד לא עברו, וכולם בשקט, והכל כזה קסום. יש... אני מוצא לפעמים שכשאם אתה באמת, אתה כזה, אתה עובד עם נגנים וזה, אתם חופרים במשהו כולם בחדר, ואז עד שאתה כבר צריך, כאילו, אתה אומר, לעבוד על זה עכשיו ולתקן וזה, אתה כבר התרגלת למה שהיה. איך אתה שומר על להיות פרש וכאילו... את כל הדברים שאמרת לעצמך, זה צריך לדייק, שאתה לא כבר התרגלת אליהם כמו אז שהם. אז או שאני, אם אני יודע שזה קריטי, אני רושם. אני רושם מלא שיט בטלפון, תזכורות וכאלה, שיהיה, אבל אם, כאילו זה קצת קלישאה, אבל תכלס, אם זה לא מפריע ביום למחרת, אז אולי זה בסדר. כאילו, אני מוצא את עצמי לאחרונה זורק הרבה יותר במרכאות, כדי לתת לדברים יותר לקרות, כי... יוצא לי להקשיב לכל מיני טרקים מה-60s, ווואלה, מזייפים שם חופשי, כאילו, בקטע הכי יפה. והגיטרה לא הכי מכוונת, והקיק בס לא יושבים, וזה קסום בעיניי. אז ברור שלפעמים, אם זה 808 וסאב קיק וכזה, אז יכול להיות סתם פלמי, וזה גם לא בעיה לטיית את זה. אבל הרבה פעמים בלייבים אני יותר משחרר. זה... אתם לפעמים עושים, כאילו, נשמע שרוב הדברים זה כזה, כותבים ביט, תוך כדי כותבים את השיר, מין כזה תהליך. אתם לפעמים עושים דברים בצורה הקלאסית של לכתוב שיר על פסנתר. לגמרי. יש עכשיו אלבום שעומד לצאת עוד מעט, ייקח עוד איזה רגע, אבל מתחילים להוציא עכשיו דברים, ויש שם כמה וכמה שירים שהתחלנו לגמרי מפסנתר, גיטרה, שירים שהם ממש גם, לא כמו כל השטויות פה שנוגה עושה, שירים, שירים. שירים. כן, שירים. בית, פזמון, כזה. פזמון, לא פזמון. כן, כן, כן. אז... כן, שאלות, בבקשה. בבקשה. השאלה כמה ערוצים בממוצע יש בטרק. כן, שאלה, זו השאלה. למשל, בטרק הזה, בוא נגיד ככה, אם הייתי רוצה לבדוק, היינו מחכים חצי שעה עד שהוא ייפתח הפרויקט, אבל זה יכול להגיע גם ל-300 נגיד, אבל זה בעיקר בגלל האורקסטרה שיש פה, שהיא לא מידי, היא סטרינגס וצ'לו וברסים, אז רק זה כאילו כינור בדרך כלל, מה שקורה פה, שזה ליין כזה שהוא יוניסון אמנם, אבל אני רציתי לייצר את זה שזה מלא כנרים, אז הוא מנגן כל תפקיד 3 פעמים, ואז עוד אוקטבות איזה 3 פעמים כל תפקיד, ואז זה מגיע באיכשהו ל-1,000. אז בטרק הזה זה המצב, בטרק כמו נילס פחות, אבל גם כל דבר כזה, זה כזה הרבה סטקים של דברים, אז זה גם, זה יכול להגיע ל-100-200 כזה. מינימליסט. כן, בבקשה. אני בוחר, זה לא? לא, רק פעם אחד, אני אחד אותה. אוקיי. ממש... אז... תשכח, כשאתה אומר. לשכוח? מה, כי אני הולך כך, לאט לאט? לא, לא, כן. כן, כן. זה דינמיקה שיש הרבה שתוהים לגבי כמה זה טוב לעבוד גם כזוג וגם... באופן כללי, אני מפדבק, מה קורה? יש קצת, אולי כזה. כזה?
אלה. אגב, אני חושב, זה גם נראה לי חלק מהשאלה, אבל גם חלק מהשאלה זה, בתור, שוב, כאילו מצד אחד זה נוגה, מצד שני זה נוגה ואתה אומנותית מאחורי הדבר הזה. כן. אז גם הדינמיקה במובן הזה. אז זה, למזלנו זה עובד טוב, זה לא תמיד קל, כי גם סטטיסטית להקות זה לא דבר שנשאר, וכאילו מי נשאר? רדיוהד, ואני לא יודע מי, אבל כולם התפרקו ושונאים אחד את השני בסוף. אז לא סתם, כאילו באמת יש משהו באגו של רעיונות, של לשבת באולפן, שמישהו מציע רעיון והשני פחות אוהב, וההפך. שהוא מאוד עדין וכל הזמן עובדים עליו, וזה לא שפיצחנו את השיטה, זה כל יום דבר חדש, יום אחד זה יכול להיות מדהים, ויום שני פתאום יש איזה כסח, כי אנחנו בני אדם וזה גם חשוב, שיהיו קצת ריבים, לא להימנע מזה, אז כאילו, אז התשובה היא שצריך להבין כמה זה חשוב. אני יודע כמה חשוב לי לעבוד עם אנשים, כאילו כל הפרויקטים, גם שעודד אמר, זה תמיד היה עם איזה שותף או מישהו, כאילו, כמו שאמרתי, אחרי זה אני לבד עושה את הגיק סטאף, אבל כאילו, לעשות ביחד שיר, זה נורא חשוב לי, ואני אף פעם כמעט לא עשיתי את זה לבד. ואני כל הזמן משתפר בזה, בכמה להיות אגואיסט ולהגיד שרק הרעיונות שלי טובים, וגם לקבל ולנסות רעיונות, והרבה פעמים, לאחרונה אפילו יותר מתמיד, אני מנסה רעיונות שהציעו, גם שזה לא נראה לי, ובסוף אני מופתע לטובה. ולפעמים אני מנסה אותם סתם כדי להראות שאני נחמד, וזה אחר הרעיון. כן. שוב השאלה? המיין, לא המיין. המיין. המיין, זהו, אני אומר, מתי קראתי למיין שלי? מתי המיין הפך מאורי הגיטריסט לאורי המפיק? אני חושב שבגיל, בכיתה י' בערך, נגיד, זה הייתי 3 שנים גיטריסט, וראיתי גיטריסטים לצידי, והם היו מהירים ברמות, ואני, יש לי יד דרק, כבר דיברנו על זה, עכשיו דיברתי עם יהודה על זה, שיש לי, כאילו משהו ביד ימין לא עובד עד הסוף, כאילו משהו שם לא... אז קלטתי שגיטריסט על אני לא אהיה, וזה מאוד לא רומנטי מה שאני מספר עכשיו, כאילו, אבל פתאום אמרתי, טוב, אני אלך לעוד מקומות, וגם תמיד נורא משך אותי ההפקה, אז בערך ביהודה א' התחלתי כבר כזה להקליט המון דברים ולשמוע מוזיקה בצורה שמתחשבת מאוד בהפקה, ויש לי כל הזמן מערכת יחסים עם הגיטרה וכמה אני הולך אליה וזה, אבל זה, ברגע שהתחלתי עם זה, אז כזה הבנתי שזה הרבה יותר מעניין אותי מלהיות רק נגן, על אחת כמה וכמה נגן חרה. אז כזה. כן. אז קונטקט יש לי בהרבה מהשירים באלבום החדש, יש הרבה סטרינגס. הרגשנו שבאלבום הקודם יש הרבה ברסים, אז נלך לסטרינג. וזה התחיל תמיד מקונטקט, והיה נורא חשוב לי שיהיה קונטקט ספריות טובות, שזה לא יהיה באמת מידי כזה מאפן, שאני רק עושה גייד לנגנים שיבואו, אלא שזה יישמע כבר מדהים בעיניי, ואז שהנגנים שיבואו, כי היה חשוב לי שהם כן יבואו כדי להביא את האקסטרה, אז שהם יוסיפו על זה. אז יש לי ספריות מאוד טובות של קונטקט, כל מיני דברים שחפרתי חזק ונעזרתי באנשים כדי להביא אותם. אז זה קל באמת להגיד, זה הסטרינגס והזה, זה אני... כל מה שאתם תשמעו באלבום הבא וגם מה ששמעתם עכשיו בפוליס, זה שילוב של מידי והמון לייב, וזה נותן לדעתי איזה נפח יפה. ויש פה טופים, אבל זה טופים שהוקלטו לייב, אבל הם מאוד מאוד פרוססט וניקיתי, והרבה פעמים כזה איתמר המתופף שאני עובד איתו, הוא מקליט את הטופים, והוא אומר לי, אבל אני במקום חרה, אני בסאונד חרה, אני אומר לו, בסדר, אני אחליף אותך במייל, כאילו, רק בשביל הפיל, זה לא... אז הרבה פעמים באמת, כאילו, יוצא לי לשחק המון עם הטופים ועם הקיק ועם הסנר, להחליף אותם ולהשתמש בזה, אבל... אני נורא אוהב לייבנס ונורא אוהב שבשירים כאלה שהם באווירה לייב, להרגיש שהם תופף היה ולא סנטי דופליקייטי. בס אני מקליט בעצמי, גיטרות בעצמי, כזה. נראה לי, עניתי בערך? יופי.
לאחרונה. וואו, לאחרונה, בוא נגיד, מתקופת המלחמה לא שמעתי המון מוזיקה. התעסקתי הרבה במוזיקה, אבל לא שמעתי הרבה. שמעתי המון ליטל סינס, יש אמן שנקרא דילום ארגנטינאי, שאני מת עליו. הייתי במדריד, אז הכירו לי כל מיני אמנים ארגנטינאים, כי יש שם הרבה ארגנטינאים. אז יש גם אחד שנקרא קטריאל, שמי שרוצה למצוא אותו זה CA7RL. נשמע כמו נער גבעות, קטריאל. לא, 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 אז גם ארגנטינאי אחד, וגם הדילום הזה ארגנטינאי, זה שניים שאני די חפרתי עליהם לאחרונה. זה סתם כי רציתי לשמוע אקורד מעניין, אז זה לא, אני לא אוהב אותה לאחרונה. אבל... אבל נראה לי שזהו, נשאר בארגנטינאים, כאילו, זה בעיקר משהו. יש לנו זמן לשאלת הזהב, חבר'ה, כדי אז תהיה שאלה טובה. למי יש שאלה טובה? גיל, יש לך שאלה טובה. אתה, אתה לא... כן, לא? גיא. זה לא כזה רחוק. אנחנו צמד חורנים. באמת, אנחנו מקליטים בדיוק מה שאמרת, תיארת את זה נורא יפה, זה במלון, בכל מקום, זה מקום להקלטה, אני הרבה פעמים עושה טייקים באייפון ומכניס את זה, לא טייק שירה מיין, אבל כאילו יוצא לי הרבה פעמים. החדר שלי ספציפית בבית עכשיו שאני עובד הוא מאוד לא מטופל, והקלטתי שם את רוב הדברים של האלבום, אז אני כאילו, אני שם, כן. אני, אולי אבי ירצה לרצוח אותי, אבל... כן. אז לא, אז אני חושב שיש הרבה, מה שאמרתי, גם שהסברתי על ה-300 ערוצים, זה כזה כינור, ליין יוניסון, אותו דבר, 50 ערוצים. אז כאילו, אז זה לא התנגשו שם דברים ריתמית או הרמונית, כי זה באמת יוניסון של 50 ערוצים. פשוט זה נשמע כאילו היו פה 50 נגנים שניגנו בול אותו דבר. וקנה כן, לגבי... בסוף זה כאילו אלמנט. כן, זה פשוט, בסוף זה ערוץ נקרא לזה, כאילו סקשן שעשה משהו, אז כאילו... אתה מתייחס לזה גם כגרוב ברגע שאתה עובד על זה מבחינת סאונד. כן, לגמרי. וגם אני חושב שמבחינת העומס אני כל הזמן מתייחס לדיאלוגים או טריאלוגים, או לא יודע איך לקרוא לזה, אבל פשוט מדברים אחד עם השני, כאילו אם עכשיו בס הוא מאוד עמוס ועושה איזה משהו, אז כינור, מישהו לא ישמע אותו ויהיה מס. אז כאילו, אני כל הזמן מתייחס אם עכשיו, גם לזכור מה אתה שומע. הרבה פעמים אתה שוכח מה קורה עכשיו בטרק, ואז אתה מוסיף על זה איזה תפקיד, אבל כבר יש משהו שלוקח פה את תשומת לב. אז כאילו, כל הזמן לראות אם יש עכשיו איזה מישהו שלוקח סולו, אפילו סולו קטן, לא עכשיו סולו יהודה עדר. אז כאילו, אז לשמוע את הסולו הזה ולא לרצות, אין מה להעמיס עוד. וגם, תלוי תמיד בז'אנר וברצון שלך, כי יש פעמים שבאלבום הקודם שאמרתי, אני רוצה לעשות טרק שנשמע ביג, שנשמע ענק. ואז אתה לא חושב על מינימליזם, אתה חושב רגע איך לעשות את זה עצום וגדול ודברים כאלה, כאילו כי הנטייה שלי הרבה פעמים הייתה ללכת לייבש, לפוקט, לדברים כאלה. אז זה גם משחק, זה כל הזמן לעשות פשוט כזה תרגילים לעצמך, זה עניין. Yeah. Yeah. איך יודעים שמוזיקאים נהמים? כן, כן. כי הם עושים. כן, נכון. פרצוף שמוזיקאי נהמה. כן. וואו, אורי רוסו, איזה כיף, איזה כיף. תודה רבה. תודה רבה. איזה סיום, כיף ליום הזה. תודה לכם שבאתם, תודה לך. ביי, להתראות.